שלום עליכם, חברים יקרים. הפרשה, פרשת בשלח. ויהי בשלח השם את העם. יציאת מצרים. זה הפרשה שספרת על היציאה, על הלידה. יציאת מצרים מוזכרת 50 פעם בתורה. זכר ליציאת מצרים. זכר, מה המיוחד ביציאת מצרים בעם ישראל שמוזכר כל כך הרבה פעמים בתורה? הרי לא מדובר כאן כמובן על יציאה של שחרור לאומי, מי שחס וחלילה וחס מנסה להוריד את הרמה של תורתנו הקדושה למאורות היסטוריים, בקנה מידה היסטוריים, השם מרחם על נשמתו ועל כל מה שהוא אומר, זה בכלל לא מתחיל. תורה הקדושה שמספרת לנו על ערכי נצח. מהי היציאה הזאת שיצאנו ממצרים? אז יש פסוק בתחילת הפרשה. ויסל אלוקים את העם דרך המדבר, ים סוף, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. אז רש"י מסביר את עניין כלי הנשק, חמושים, חמוש, זה כלי נשק, ומעריך בכל העניין הזה, אבל אף על פי כן, רש"י מוסיף בסוף עוד עניין אחד, ונראה לי שההערה הקטנה בסוף היא העיקר, כי העובדה שהם עלו חמושים, ורש"י מעריך, מסביר, אדם עובר למקום לקום, דעתו לקנות שם, צריך לזמן וכולי, הסבר שלם הגיוני על למה צריכים לעלות עם כלי נשק. אבל בסוף הוא אומר ככה, וחמושים, אחד מחמישה יצאו, וארבעה חלקים מתו בשלושת ימי החושך. אחד מחמישה, פירוש 20% יצאו, 80% נשארו במצרים ומתו בשלושת ימי החושך. אומרים חז"ל, למה? כדי לא לגרום לחילול השם. פשוט 80%. אני אספר לכם סוד שהוא לא סוד. יש מדרש שאומר לא אחד מחמישה אלא אחד מחמישים, ולא אחד מחמישים, אחד מחמש מאות, לא אחד מחמישה, אחד מחמשת אלפים. זאת אומרת, מדובר, אם זה אחד מחמישה מדובר על 20%, אחד מחמישים זה 2%, אחד מחמש מאות זה 2 פרומיל, 5,000 זה מאית פרומיל. זה מה שיצא. למה? לכאורה, באמת קושייה גדולה. הרי כתוב שם על העינויים ועל עבודת הפרך. ועוד קושייה מצטרפת לזה. במדבר כל פעם שהמורדים, הממרים, רוצים לחזור למצרים, ניתנה ראש ונשאו המצרימה, הם זוכרים את הקישואים, את האבטיחים, את הדגים. אז איך זה מסתדר עם העינויים הנוראים? אדם לא רוצה לחזור לאושוויץ ולבוכנוולד. אז מה כאן הולך? אני מעיז לומר שכתוב שעבד לא ברח מצרים, העבדות הנועה במצרים הייתה עבדות לעולם החומר. נכון, עינו אותם, הבינו אותם בפרך. תלכו היום לארצות הברית של אמריקה ותראו עבודת פרך הכי גדולה שיש באמריקה אצל העשירים הכי גדולים. מה זאת אומרת? אני לא מדבר עכשיו על המשבר, אני מדבר עוד לפני המשבר. להפך, עוד לפני המשבר עבדו יותר בפרך. הוא קם בבוקר, הוא טס, הוא מגיע למשרד 10, 12, 14, 16 שעות. הוא וורקוהוליק, הוא מכור לעבודה. הכסף, החומר, ואם יתברר לו שהוא היה נשאר עוד חצי שעה במשרד, ובאותו זמן המניות עלו, עלו, ירדו, והוא יכול להרוויח עוד את $250,000, את $500,000, הוא יאכל את עצמו 15 שנה. על איך הוא לא, איך הוא פספס. עבדות מוחלטת וגמורה, עבד לא ברח מצרים פה דבר, מצרים הייתה פסגת ההישג האנושי החומרי, בכל המובנים, גם בחוכמה, בפילוסופיה, בכל דבר ודבר, הם ידעו לעשות דברים שאנחנו היום לא יודעים איך עושים את זה, הם הרי חנתו מומיות, שמחזיקות מעמד 2,000 שנה, אף אחד לא יודע לעשות את זה, ניסו לעשות את זה עם לנין, עם זה שקר וכזב, הגופות התפוררו, שמו שם בובות במקומם. זה סוד גלוי. ואף אחד לא הציע לעשות, והם ידעו לעשות את זה. פירמידות. איך הם בנו, איך הם העלו כאלה אבנים שמשקלות של מאות מאות טונות. איך הם העלו אותם? היו החכמים הגדולים בעולם. זה היה הפסגה של ההישג האנושי. אני חושב שבואו אני מייסה לנו, איך זה נקרא, הולכים אחורה בסרטים, איך זה נקרא? אני כבר שכחתי את המילים האלה. לא פד... סלו סלו מושן, אחורה, נו. ריוויינד. ריוויינד, לא משנה המילים, שהולכים אחורה. והם הראינו את ההיסטוריה האנושית אחורה,
אז אנחנו... לא נתחיל עוד הפעם, זה טוב מאוד, ותשאיר גם את כל התיירה הזאת, הכל טוב. אנחנו נעשה אחורה, אז אנחנו לא נאמין למראה עינינו איזה הישגים הגיע מן אנושים. אנחנו חושבים שההישגים הטכנולוגיים שלנו עכשיו זה הפסגה. עושים מאיץ שמפרק פרוטונים, חבר'ה, היו הרבה יותר, הם ידעו להפעיל כוחות רוחניים ששולטים בעולם. עבודה זרה, הילדים ידעו להפוך מטות לתנינים. ותנינים ומטות. כשמשה זרק את המטה לפני פרעה, הוא צורק, מה, אתה מכניס תבן לאפרים, כל ילד כאן בבית ספר, בגן יודע לעשות את הדבר הזה. הם ידעו להפעיל כוחות רוחניים אדירים, בשמות. אנחנו עוד נהיה כאלה כאלה קטנים בעיני עצמנו, גם בהישגים האנושיים. אני לא מדבר על הישגי התורה. קיצור, יצאו מהארץ הזאת, שהייתה 50 שערי תומה. תומעה פירוש לשון תמה תתמם א', זה לשון א' תתמם, אטום, אטימות העולם הזה. ולצאת, לאן? למדבר, למדבר. חבר'ה, לוקחים שלוש מצות, מים, תינוקות, ילדים קטנים, מטרנה, חיתולים, יוצאים למדבר, למדבר, מים. מים, איפה יהיה מים? והאמינו בהשם, והאמינו בנבואת משה. כאילו, והאמינו בהשם ומשה עבדו, אומר האונקלוס, בנבואת משה. אנחנו לא, אין אמונה בבני אדם, אנחנו מאמינים רק בקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא לא קורא את שמו על יצחק, כל מה שהוא חי, אלוקי יצחק, למה? כי אין אמונה, בורא עולם זאת האמונה היחידה והיחידית. השם קורא השם אחד, רק הוא בלבדו. מאמינים במשה, בנבואה של משה, ומאמינים שהנבואה הזאת ניתנה מהקדוש ברוך הוא, ויוצאים מתוך ארץ שחיו בה 210 שנה, הרבה יותר מה שחיים היום יהודים בארצות הברית של אמריקה. 200, בנו שם משפחות ובתים והתבססו, יוצאים למדבר, לא פשוט. היציאה הזאת, חברים, היא נס ניסי הניסים. 20%, זה היה בירור יסודי שנעשה בעם ישראל. בתוך ה-20% גם עלו ערב רב. אנשים לא טיפשים. אנשים שהבינו, לא קיבלו בתוך ליבם באמת את עול מלכות שמיים. אבל ידעו, הבינו, היו חכמים, שיש כאן יציאה אלוקית, שבורא עולם מנחה אותם, שהשם הולך לפניהם, והם לקחו את הצ'אנס ויצאו יחד איתם. אבל הבירור הראשוני, בין 80% שמתו במכת חושך, יצאו מכלל ישראל. יצאו מכלל ישראל. 80%, לפי הערכה הכי אופטימית. ו-20% יצאו. מה ההבדל בין אלה שיצאו לבין אלה שלא יצאו? איך אנחנו מבינים? סתם, אלה שיותר שכל, ניגד יותר אמונה, אז מה זה יותר אמונה? במה זה תלוי יותר אמונה? צריך להבין מה זה עם ישראל, חברים. בורא עולם נטע בתוכנו תפיסת שלמות שאין בשום עם אחר בעולם. זה לא אומר שרק מי שנולד יהודי יכול לזכות לזה. גם גר צדק, הוא כמו תינוק שנולד, ובמה הוא זוכה? למה נקרא תינוק שנולד? למה לא נקרא אדם מן 30, התגייר, בסדר, היה עד גיל 30, ועכשיו שינה את האמונה שלו, שינה את הדת שלו, ועכשיו הוא יהודי. לא, הוא בן אפס, הוא תינוק שנולד. הוא נבנה מההתחלה בגירות שלו, מההתחלה מחדש. מה התחדש בו? למה צריך שהוא יחזור לנקודת האפס, שהנקודה היסודית, שזה מה שעושה את ההבדל בין עם ישראל לבכון האומות? ואני לא מדבר על גזענות עוד הפעם. כל אדם בעולם יכול להצטרף אל הנקודה הפנימית הזאת. הנקודה הפנימית הזאת היא, אני קורא לה נקודת האחדות. מה פירוש אחדות? אנחנו אומרים, שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. זה כתוב בתפילה של ראש, של יד, בתפילה של ראש. ובתפילין של בורא עולם שמניח, כי בורא עולם כביכול גם מקיים את כל התורה כולה. אז כך כתוב בתורתנו הקדושה בתורה שבעל פה, שבורא מניח תפילין. ואצלנו כתוב השם אלוקינו השם אחד, ואצל בורא עולם כתוב מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. זה כתוב בתפילין
של בורא עולם. אנחנו אומרים, אתה אחד, בורא אומר לנו, אתם אחד. מה זה האחדות הזאת? חבר'ה, זה צריך להבין את העניין הזה, כי אנחנו לא מדברים פה על תהיה דתי, תחזור בתשובה, לא, אני עדיין לא בקטע. או כן בקטע, זה לא בחירה, אני בחרתי ב... איך הם נקראים? קדימה, בחרתי במפאי, מפאי, עוד יש מפאי? אני לא יודע. מפאי, חיות לא משנה, אותה גברת בשינוי הדרת, אבל זה לא בחירה כזאת. זה בחירה בין חיי עולם לבין, לא רוצה להגיד, מילים קשות, לבין אבדון. זאת היא הבחירה, חברים. ולמה הבחירה כל כך קריטית? מה פירוש גוי אחד? זה מה שכתוב בתפילה של ראש, תפילה של יד, של בורא עולם. גוי אחד פירוש, אפשר ללמוד את זה שאנחנו מיוחדים מכל הגויים בעולם. יש, עושה אותנו משהו מיוחד, אחד לשון ייחוד, אנחנו מיוחדים. וגם, זה גם נכון. לא רק שאנחנו, העם העתיק בעולם, אומרים לי גם הסינים. הסינים קיים 5,000 שנה, בתוך סין עצמה יש מאות שפות, כשאחד לא מבין כלל את השפה של השני, אזורים שלמים, וסין רובצת שם, ומיליארד או 2 מיליארד כמה רובצים, מה הסינים תרמו לתרבות האנושית הכללית? קונפוציוס, כמה אמרות חכמות, מיניאטורות מאוד יפות, יודעים לצייר, ועושים אולימפיאדות בצורה מוצלחת מאוד. מה, באמת תחשבו על התרבות האנושית הכללית. עם ישראל הוא הבסיס את כל הציוויליזציה המערבית, כולל גם דתות המזרח, אחדות השם. רק עם שיש בו תפיסת אחדות כזאת פנימית, שאומר השם כאן שם אחד, שתופס בתוך הריבוי של העולם את המחויבות שלנו למי שנושא את כל העולם כולו, את הנקודה הפנימית האחדותית של כל הבריאה. השם כזה שם אחד, פירוש הדבר, אנחנו עם שמכירים באחדות הבריאה, על אף הריבוי, על אף הניסיונות, על אף המכות, על אף כל הטלטולים. איזה עם טולטל יותר מעם ישראל? כמה היינו יכולים לתלות את זה בקיסר ההוא, בשיטה הכלכלית הזאת, בשיטה המדינית ההיא, בקיסרות ההיא, בדבר באמת? זה מה שלפני כ-150 שנה, קמו כמה יהודים ואמרו, די, אנחנו לא יכולים להיות עם כזה מיוחד. רוצים להיות ככל הגויים, עם ישראל. אומר בורא עולם, לא תקום ולא תהיה. הרי כל הטרנד של המדינה הזאת, עד הרגע הזה, להשתלב בתרבות המערבית, להשתלב, להיות מערבים, השם ירחם, שפחה כי תירש גבירתה, שפחה עבד כי ימלוך, הפכנו את היוצרות, לקחנו תרבות חיצונית שמצרים כבר עלתה עליה 1,000 פעמים יותר מה שהם הגיעו לכאן, ויצאנו ממצרים, אומנם 20%, אומנם 80% ההם, הם אמרו שווה שווה, אנחנו לא משוגעים, ודאי אנחנו יהודים, ודאי אנחנו מאמינים בהשם, ודאי אנחנו זה, אבל רגע, מה הריצה הזאת? לא, ב-14 בלילה יוצאים, ב-14 בלילה יוצאים. תדעו לכם רבותיי, יש רגע שמפספסים אותו, פספסו את הכל, 80% פספסו, יצאו מכלל ישראל. ב-14 בלילה יוצאים, 14 בניסן. יש פסוק בשיר השירים. פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי, שראשי נמלה טל קבוצותיי רסיסי לילה. בורא עולם פותח, אומר דופק בדלת, פתחי לי את הלב שלך. הוא מדבר אל כלל ישראל. כרעייתי, יונתי, תמתי. מי אמר את זה בזמן האחרון? מי אמר את זה לאשתו? אנחנו לא אומרים את המילים האלה. בורא עולם אומר את זה לנו כל הזמן. דופק, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. שראשי נמלה טל, קבוצותיי רסיסי לילה, אני אתן לך את הכל. מה אנחנו עונים לו? בורא עולם, זה לא מתאים, אני לא בקטע. פשטתי את קוטנתי, הכרח אל בשינה, אני כבר הלכתי לישון, רחצתי את רגליי, הכרח את הלפי בשם, אני אוריד את הרגליים מהמיטה, אלך לפתוח את הדלת, לא מתאים. אז בורא עולם, מראה לנו פתאום איזשהו נס, פתאום דודי שלח ידו מן החור, ומאיימו עליו, זוכרים את הנס של הטילים? נס ניסי הניסים?
כמה טילים נפלו במדינה הזאת, ואף אחד לא נהרג, והטיל ה-50 או משהו כזה, שנפל שם בסעוד, ירג עשרות בני אדם. דודי שלח את דוד מן החור, ואיימו עליו, פתאום, כן, אני רואה, אני תופס. קמתי אני לפתוח לדודי, וידיי נטפו מור, ואצבעותיי מור עובר על כפות המנעול, פתחתי אני לדודי, ודודי חמק עבר. פתאום אין, נפשי יצא בדברו, וצאו לי שומרים הסובבים בעיר, היכוני, פצעוני, נשאו את רדידים עליי שומרי החומות, נחרב בית ראשון, נחרב... פספסנו את הרגע, 80% פספסו את הרגע. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא נביאים ולא יודעים, אבל אל תאמרו, אני עדיין לא, לאט לאט, שבועי, יכול להיות לאט לאט, יותר מדי לאט, שבועי, שבועי, יותר מדי, ופתאום, רגע, הלו, אין רגע, הלו, אין. הנקודה הפנימית, תפיסת אחדות השם, תפיסת שליטתו המוחלטת בעולם, זאת הנקודה הפנימית של עם ישראל. זה ויוצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם. חירות ממה? לא חירות מכבלים לאומיים, לא חירות מאימפריות ששולטות עלינו. זה, הפכנו פה את היוצרות. באו האנשים האלה שעזבו את התורה והמצוות, אמרו, זה החירות, אנחנו נעשה מדינה שלנו, צבא שלנו, משרד התרבות שלנו וליגה לאומית שלנו. וזה יהיה שלנו ואנחנו יצאנו לחירות. זה עבדות הכי גדולה לחומר, לאמביציה, לקנאה, לתאווה, תראו מה שקורה מסביב. עבדות של הכסף, של הבצע, זה מה שאמרתי מצרים. לא הייתה עבדות במובן זה, שעבדו עליהם עם רובים לא יצאו, זה הייתה עבדות של אמריקה. עבדות לכסף, עבדות לחומר, עבדות לעבודה, לאורקוהוליקויות, חייבים לעשות, בנו את פתאום, את רם סס, עוד ועוד ועוד. אחרת לא אומרים, זכרנו את הכישויים, זכרנו את הבת ירים, את הדגה שאכלנו מצרים. והיוצא את המויסה מתוכם לחירות עולם, נטע בתוכנו. אומרים בברכות התורה, וחיי עולם נטע בתוכנו. מה זה חיי עולם בתוכנו? הנקודה הפנימית הזאת של מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. האחדות, תפיסת האחדות הזאת, היא רק בעם ישראל. איזה דוגמאות מזעזעות לאחדות הזאת, לתפיסת האחדות הזאת. מה מספרת? על יוסי בן יועזר, בן אחותו, שכל יקום איש צרורות, רוכב על סוס בשבת, על יד דודו, על יד יוסף בן יועזר, שמוציאים את דודו להריגה. יוסף בן יועזר, מובילים אותו להריגה, על היותו חכם בישראל. ויקום איש צרורות, רוכב על יד, ככה, תראו, תשמעו איזה ריש, אסור להגיע, אבל איזה, רוכב על דוד, אומר, נו, אומר לדוד שלו, על מה בעל הבית שלך מרכיב אותך, ועל מה הוא מרכיב אותי? אותי מרכיב על ביואיק, יגואר, 2009, ואותך נוסעים על קורה לצליבה, להרוג אותך. נו, איפה בעל הבית שלך? ככה אומר בן אחיין, בן אחותו של יוסף בן יועזר, על סוס. כמה פעמים דיברו לפני זה, כמה פעמים יוסף בן יועזר ניסה להחזיר אותו בתשובה, כמה פעמים, והוא רוכב על סוס על ידו. אז יוסף בן יועזר עונה לו, נו כן, אם כך לעוברי רצונו, קל וחומר, אחת כמה וכמה, לעושי רצונו, אם לך הוא נתן כזה יגואר, סוס כזה, מה הוא ייתן לי, מה הוא נותן לי, מה הוא ייתן לי? יוסף בן יועזר שם מלכודת, תראו איזה אמבוש הוא עושה, הוא בעבודת השם, עד הרגע האחרון, לוקחים אותו להריגה רבי עקיבא, שמע ישראל, לא בגלל זה, שמע ישראל זה טקס דתי, כי באותו זמן היה זמן קבלת עול מלכות שמיים, היה זמן תפילת שחרית, ואותו זמן הוציא את החן אמר שמע ישראל, אם באותו זמן נטילת לולב, נוטל לולב. ואומר לו יוסף בן יועזר, נו, אם כך לא עוברי רצונו, קל וחומר לא עושה רצונו, והוא נופל במלכודת, ועונה לו, יקום יצאות, מה? מה אתה אומר, ככה לא עושה? היה מי שעשה רצונו יותר ממך? מה אתה אומר, ככה? היה מי שעשה רצונו יותר ממך? עונה לי עושה בן יועזר, אם כך לעושה רצונו, זה מה שמגיע לי, קל וחומר לעוברי רצונו. והמשפט הזה נכנס ביקום איש צרורות, כתוב כערס של אחנאי.
שמו רעל בר מינן, שלא נדע, של נחש הכי ארסי בעולם, והארס מתפשט טאפ בכל הגוף, במכה, כארס של הכנאי. הלך וגזר עצמו 4 מיטות בית דין, יוסף בין אותו יקום יצרורות, 4 מיטות בית דין, סקילה, שריפה, חנק והרג. והגמרא מתארת איך הוא עשה את זה, איך הוא שם חרב, איך הוא תלה את זה, איך הוא הדליק אש. באותה שעה נתנמנם יוסף בן יועזר, למד כל הלילה וכל היום, והוביל להריגה, לא להריגה, הוא התנמנם, היה עייף מרוב הלימוד. פתאום פתח את עיניו וחייך ואמר, הקדימני זה לעולם הבא בשעה קלה. אותו יקום יצרות, אותו בן אדם שישב רגע לפני זה על הסוס, וצוחק מדודו, הוא אומר, מה בעל הבית שלך מרכיב אותך? בשנייה אחת, 4 מיטות בשנייה אחת, הקדימני, יש קונה עולמו בשעה אחת. מה קרה לי אותו יוסף בן יועזר? הנקודה הפנימית. הנקודה הפנימית, אותה נקודה של יהודי. מלחמת העולם השנייה היה ראש עיר, שהתנצר, והגרמנים הגיעו. הוא אמר להם, אני לא יהודי, אני יוצרי. אבל הם היו יותר חכמים. אוקיי, אתה התנצרת? בוא נראה, הוציאו ספר תורה בבית כנסת, פרסו אותו על הקרקע, אמרו תדרוך עליו. הוא אמר, אני לא יכול. לא יכול. אתה אמרת שאתה לא תדרוך, לא יכול. התחילו לענות אותו, להקות אותו. יצאה נשמתו בתארה, לא יכולה לדרוך על ספר התורה. אדם שהתנצר. הנקודה הפנימית. הנקודה הפנימית. יוסף משיטה, בגמרא מספרים. שהרומאים באו וכבשו, הרסו את בית המקדש, אמרו מי שיוצא, הם לא נכנסו לקודש הקודשים, הם לא היו טיפשים, הם ידעו את הפחד הנורא, הם אמרו מי ייכנס ויוצא לנו משם את כלי הזהב, כלי הקודש, תראו איזה, מאיזה קיצוני זה קודש, יוסף משיטה, אמר אני נכנס יוצא לנו את נורת הזהב, נורת הזהב, ראיתם בשער טיטוס, רואים אותם נושאים את המנורה הזאת, יוסף משיטה הוציא להם אותה, הם לא נכנסו. אז אמרו, לא, זה הדיוט לא יכול להשתמש בזה. הבטיחו לו, תן לך זה, הדיוט לא יכול להשתמש בזה. תביא לנו גם את השולחן, את המזבח. אבל הוא, בשנייה הזאת, אותה נקודה פנימית התעוררה בו. אוי לי שהכעסתי את קוני. אוי, בבת אחת התהפך. זה הנקודה פנימית שאין לה מילים. ויוצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם. רבי עקיבא. סורקים סחור וסחורות ברזל, אותו יוסף משיטה, הבטיחו לו כסף, הבטיחו לו זהב, הבטיחו לו פתרון, לא ישלם מיסים. לקחו וניסרו אותו בחמור של נסרים. פשוט ניסרו את הגוף שלו פלחים פלחים. והוא צועק, אוי לי שהכעסתי את קוני. אוי לי שהכעסתי את קוני. רבי אמנון, שאמר, תנו לי חכות יום, אחרי זה אמר, חילול השם. וכתבו את הרגליים, זה כתב נתנה קודש, נתנה תוקף קדושת היום. אתם רואים את זה ביום כיפור. רבי עקיבא, יצא לשמתו באחד, וכל ימי נצטרתי, מתי יגיע לידי והקיימנו, מתי אני יוכל, שאלו אותו תלמידיו, עד כאן, תגיד הלאה, אומר לא, הוא חיכה באחד, עד שיצא לשמתו באחד. הוא לא אמר את הפרשה הראשונה הלאה. כדי, יצא בת קומה שמה, אשרי רבי עקיבא, שיצא לשמתו באחד, אחד, אותו אחד, שעליו אמרתי, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. חברים, אסור לנו לאבד את הנקודה הפנימית הזאת. נקודת חירות. אם שואלים, מה זה חירות? חירות מכל כבלי העולם הזה. לא בצע, לא כסף, לא תאוות, שום דבר. אנחנו מוסרים את חיל הקודש ברוך הוא. ולא, וגם לא ייסורים. כמה אינקוויזיציות, כמה שריפות, כמה גלויות, כמה חניקות. אני זוכר, אני רואה את קלותינו עם תינוקות שלהם. אני רואה מה זה אימא עם תינוק. מה זה אימא עם תינוק. החיים שלה. אין פה מילים, זה לא מילים. כמה אימהות רואה את הילדים שלהם נשרפים, נחנקים, נהרגים לעיניהם. הרשעים האלה לא הסתפקו סתם להרוג. זאת אומרת, זה גם ברור שמה ישראל. שכנה ושבעת בניה. בן אחרי בן. היא לא אומרת לאף בן אחד, תתכופף, תרים את הטבעת. תשתחווה, אני מצווה עליך.
סתם לא ישומעים לה, כי יש ציווי למסור את הנפש על אחת משלוש עבירות, שאחד מהם זה גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. עבודה זרה אסור להשתחוות. והילד הקטן, התינוק, אמרה, עושה חשבון בין כמה ובין שלוש. הוא אומר, כסר, כסר, אתה מתבייש מהשרים שלך, ואתה זורק את הבת, ושלא להתבייש מהם, אז אתה, ואני לא אתבייש מהקדוש ברוך הוא. אתה מתבייש מהשרים, בשר ודם, ואני לא אתבייש מהקדוש ברוך הוא. ולא מתכופף. והיא לא אומרת להם מתכופף. אחרי זה עולה לגג, וזורק את עצמה, ויצאת בת קול. יוצאת בת קול, אם הבנים שמחה, אם הבנים שמחה, אם הבנים שמחה. זאת הנקודה הפנימית, רבי ומוירי, הרב זירמן, זכר צדיק קדוש לברכה, שמעת אותה הספד על ביתו, רחל וייס, השם יקום דמה, מי זוכר את השם הזה, אישה צעירה, הבת של הרב זירמן זצ"ל, שנסעו מטבריה לירושלים דרך יריחו, וזרקו שם בקבוק תבערה, וברחו כולם מהאוטובוס, והיא ראתה פתאום שהילדים שלה נמצאים בפנים, ונכנסה פנימה להציל אותם, נשרפו כליל, עולה, עלו אל השמיים. ואז מי ששמע את ההספד הזה של רבנו מורנו, של האחים, ידע מה זה יהודי. ידע מה זה יהודי. השם נתן, והשם לקח, השם השם מבורך. הוא ראה אותנו את הצ'אנס לתת לו הכל. ישווה אותנו אליו. איך? אגיד לכם, בורא עולם, הגדרת בורא עולם, שהוא לא זקוק לכלום, שלמות כל השלמויות, שום דבר. כולו רק נותן, גם את האיסורים, גם את הזכות הזאת לתת לו את הכל. נתן לנו את הכוח להיות כביכול דומים לו, לתת את הכל. אברהם אמינו, תן את הבן שלך, והשכם אברהם בבוקר, והחוש את חמרו. בורא עולם נתן לי את הבן, נתן לי את השכל, נתן לי את הנשמה להיות בן אדם, נתן לי את היכולת לאהוב את הבן שלי, נתן לי את היכולת לאהוב, הוא נתן, והוא לקח, ישמע שמבורך. זה כוח שנמצא רק אצלנו. אסור לבזבז את הכוח הזה. זה כוח שבו בורא עולם אומר, לא די, שמיעטתי אתכם, שעשיתי אתכם בעלי איסורים, בעלי סבלות, פוגרומים, אינקוויזיציות, שחיתות תחוותת, השואה, לא די זה, אלא אתם גם תביאו עליי כפרה שמיעטתי אתכם. בשעיר של רחוב זה כתוב חטאת, שעיר להשם חטאת. מה זה חטאת להשם? אומר יש לקיש, אנחנו מביאים שעיר לחפר, הוא אומר לנו, אתם, כביעות קורבנות המיעוט, שמיעטתי אתכם, עשיתם הקטנים מכל העמים, הרדופים, הסחופים, הסגופים, הדבויים, המוקים, הפצועים, הסחופים. אתם תביאו לי עליי כפרה, שאני הבאתי לכם את זה. ואנחנו מביאים כפרה. וסליחה בורא עולם, שבשריפה צעקתי איי, ולא צעקתי אשרינו מה טוב חלקנו. בתוך השריפה, בתוך האש. אתם מבינים מה זה הכוח של יהודי? זה וחמושים עלו בני ישראל מצרים, אחד מחמישה. בעזרת השם, אני מקווה שכולנו שייכים כבר ליציאת מצרים. הבא עלינו לטובה בעזרת השם, לא יודעים מתי, לא יודעים, אבל שכולנו נזכה להיות באלה היוצאים מעבדות החומר, התאווה, האמביציות, הפוליטיקות, השטויות, הכלום, ההבל הסובב אותנו מסביב, נדבק באחד האמיתי, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, מי כעמך ישראל, גוי אחד, בארץ, אמן ואמן.